על אנשים, רגש ועסקים, עם גלעד ארד ואורחים, כל חמישי בין 9 ל-10. בוקר טוב לכולם, אני גלעד ארד, אני מאמן רגשי באמצעות התת מודע, ואני המארח שלכם בתוכנית שלי על אנשים, רגש ועסקים. והתוכנית היום תעסוק הרבה מאוד בשלושת הרכיבים האלה על אנשים, על הרגשות ועל עסקים. והיום אנחנו נדבר על חלומות שזה משהו מאוד אישי שלנו, ואיך זה קשור לעסקים, ומה זה חלומות של אנשי עסקים. ולצורך זה יש לי אורחת באולפן, אנה, בוקר טוב. בוקר אור גלעד. אחרי בעיות טכניות ותקלות, אנחנו יושבים פה ואנחנו מדברים והכל בסדר, הכל בסינכרון מושלם. אז אני אספר לכם על אנה. אז אנה עוזרת בעצם לבעלי עסקים להגשים את החלומות שלהם, ועל זה אנחנו נדבר הרבה היום. חלומות החל משלב החשיבה על החלום, התכנון שלו, איך בונים אותו, איך הופכים אותו למציאות, וכמובן הליווי שיש אחרי זה. הדבר שמוביל את אנה בשביל להגשמת החלומות, זה ההבנה שבעצם המיינדסט שלנו, ה-state of mind שלנו, ההוויה שלנו, הגישה שלנו, היא זאת שקובעת בעצם איך העסק שלנו ייראה, איך אנחנו נגשים את החלומות שלנו, והיא משלבת בעבודה שלה גם כלים מעולם ה-NLP, מיינדפולנס, ראייה חיובית, והמוטו של אנה, ואני מאוד מתחבר אליו, זה האישיות שלנו מעצבת את התוצאות שלנו, איך שאנחנו באים, הגישה שלנו, זה מה שהיקום אחרי זה מחזיר לנו. בדיוק. אז אני מזמין אתכם, אם אתם בעלי עסקים, או יש לכם חלום להיות בעל עסק, תקשיבו לפוסט הזה, תשתפו אותו הלאה עם חברים שלכם, עם כל מי שאתם חושבים שהחלומות שלו, שהגיע הזמן שיממש את החלומות שלו, כי אנחנו נקבל פה כמה טיפים ממש טובים, נכון? כן. אז אנחנו גם כן נעשה הפסקה ראשונה של שיר כדי לשתף את הפוסט, ואנחנו כבר חוזרים, ביקשת לשמוע את השיר אין לך מה לדאוג של עוזי פוקס. מה יש מאחורי השיר הזה? האופטימיות, הבטחה שיהיה טוב, אני יודע שיהיה טוב, בטוח בזה, מאמין, והכל סבבה. בוקר טוב, אנה. בוקר אור. איזה יופי כשבאים עם גישה, עם state of mind, ומיינדפולנס וראייה חיובית. הכל מסתדר בסוף, נכון? אמור להסתדר. אני אומר מסתדר. וגם אם משהו לא יסתדר, אם אני בא בראייה חיובית, כנראה שיש סיבה ואנחנו נבין אותה אחר כך. נכון. אז בואי במשפט וחצי תתני לי איך הגענו לפה, שאת יושבת, NLPיסטית, מדברת איתי על חלומות בעולם העסקים. אוקיי, אז סוג של סיפור אישי שלי, אני התחלתי די כמו שכולם מתחילים, עשיתי עוד תואר במנהל עסקים, התחלתי לחפש עבודות, עבדתי כל מיני מקומות, וראיתי שזה לא ממש מביא לי סיפוק. כאילו עשית את העבודה, עשית טוב, אבל לא נהנים. עשיתי טוב, הייתי מצוינת, אבל לא, הרגשתי זה לא שלי, אני לא ממש מתחברת לזה. ואז אמרתי, צריכה להיות עוד דרך, צריך לחשב מסלול מחדש. ושמעת על NLP, והיות והגישה הזאת מאוד פרקטית, שלגמרי התחברתי לזה, כי גם אני כזאת, אז אמרתי, אוקיי, נראה מה אפשר לעשות פה. ואז גיליתי את העולם המופלא של NLP, ממש. והתחלתי ליישם את זה בהתחלה בבית, עם בני הבית, וגם בחוץ. והנישה שבחרתי, כי הרי כל אחד שלומד NLP, הוא ייקח את זה לנישה שלו. הוא ייתן את העולם שלו, הוא יוסיף את זה, נכון. והוא ילך למקום אחר והוא יתרום מעצמו. אז אני, בגלל שלפני זה עבדתי במעוף סיוע לעסקים קטנים ובינוניים, אז יצא לי להכיר הרבה בעלי עסקים. ומה שאני ראיתי, שהקושי העיקרי שלהם זה חוסר ביטחון עצמי. אוקיי. גם כאלה שרק מתחילים את העסק, גם כאלה שבאמצע הדרך. כאילו למה שיבואו אליי, יש יותר טובים ממני, אני חדש והם ותיקים, כן. ואז לוקחים פחות כסף,
המון דברים, אני רואה את זה גם אצלי. זה מתחיל מזה שקשה להם להציג את עצמם, ולבקש מחיר, או לעלות מחיר כשצריך, ושיחת מחירה, ובכלל למה שאני אצליח, יש עוד מאוד כמוני, וזה הכל נכון, כן? אבל אם בן אדם כן מאמין בעצמו, אז הכל ייראה אחרת. הוא ישדר את זה, הוא ישדר את העוצמה הזאת, את האמונה עצמית, וכך גם אחרים יאמינו בו, הלקוחות שלו, והם ירצו להיות לידו. לא, אם אתה לא מאמין בעסק שלך, למה שאני אאמין בו? אבל אם אתה מאמין ואתה ממש בסנטר שלך, אז וואו, כנראה שהוא יודע על מה הוא מדבר, אני רוצה לבוא אליו. נכון מאוד. אז מה שאני עושה עם הלקוחות שלי, אני קודם כל נותנת להם להבין שאני מאמינה בהם. אני לגמרי מאמינה בהם. ואני אומרת להם שמגיע להם, שהם ראויים לכל הטוב הזה. אוקיי, אז עכשיו בואי נעשה את החיבור הזה לחלומות של עסקים. איזה חלומות יש לאנשי עסקים? מה את פוגשת? וואי, זה קודם כל להקים עסק. זה להצליח. הוא בגדול. הוא כמה שיותר מהר. לשבור את כל המתחרים. ולי אישית חבל שהם קוראים לזה מתחרים ולא קולגות, כן? כי אני לגמרי בעד שיתופי פעולה בעולם הזה. אני מיישמת את זה בעצמי ואני גם מעודדת אחרים. שיתופי פעולה עושים דברים נפלאים לעסק של כל אחד. איזה עוד חלומות יש להם? אני יכול ואני לא צריכה להיות בעיה כי אני יודע איך לעשות את זה. אבל מה הבעיה פה? אז הוא יודע איך לעשות את זה, אבל הוא צריך שגם עולם ידע. הבן אדם צריך לדעת לשווק את עצמו. כן. אז אני אגיד לך מה, אני גם כן, אני מאמן, אני גם NLPיסט, ונגיד, גם לי יש את החלומות שלי, כי בסוף, לא משנה כמה אני מאמן בשביל אחרים, בסוף היום אני איש עסקים, אני אדם שאני, ולי יש חלום, אני עד עכשיו, הקורונה עשתה הרבה בלגן בעסק, וביציאה מהקורונה אני דייקתי גם את הדברים שאני עושה, והרבה ליוויים אישיים, ועכשיו אני רוצה, החלום שלי, זה הקפיצה הבאה, זה להתחיל לעבוד עם קבוצות יותר גדולות, לא סדנאות של 3-4, אני רוצה סדנאות של 20-30. תוכנית פרימיום כזאת. כן, או שהסדנאות הקבוצתיות יובילו אחרי זה לפרימיום שהוא האחד על אחד. אז יש לי חלום, אני רוצה, אפילו, אני מאוד מאוד פרקטי, יש תאריך לסדנה. אני מאוד מאוד פרקטי, ואני מבין שאני צריך להוציא את הקול שלי החוצה, ואני עושה הרצאות, שאני מדבר את התוכן שלי, ואז אני מביא אנשים לסדנה. אז אני יודע שאני עושה דברים, אבל אם עכשיו בא אליך איש עסקים, ואומר לך, תקשיבי, דוגמה כמוני, מאמן, אני עובד על אחד, הקפיצה בחלום שלי זה לעבוד מול קהל יותר רחב. בעצם מה שאמרת שיש לך איזשהו שיטה, סיסטם כזה, 5 שלבים, איך אני כן מגשים את החלום. אז בואי, תחשבי שאחד כמוני יושב מולך, מה את עושה איתו? אוקיי, אז איתך זה יותר פשוט, כי אתה גם NLPיסט ואתה יודע חלק מהדברים. אז בשלב ראשון אנחנו נתחיל מעיצוב החלום והגדרת מטרות, לפי הכללים. כי זה לא סתם ככה לזרוק, אפילו שיש תאריך, וזה מאוד נכון. החלום צריך להתנהל לפי הכללים. כמו שהוא צריך להיות בהווה, הוא צריך להיות בשליטתי, יש את המרכיב הקריטי. מה זה כוונה מרכיב קריטי? המרכיב קריטי זה ההתלהבות. אוקיי. משהו שיניע אותך לזה. כאשר אתה תראה את עצמך לאחר הגשמת החלום כבר, ממש תדמיין את עצמך, ומה אומרים אנשים סביבך עליך, איך אתה מרגיש, מה אתה כבר יכול להרשות לעצמך, מה הפעולות שלך שאתה יכול בעצם לעשות. כל זה עוד לפני שפתחתי אקסל אחד בשביל להתחיל לעשות משהו, קודם כל אני. לראות את עצמך כבר לאחר ההגשמה, כן? אז זה מה שייתן לך את המוטיבציה ברגעים של סוג של דכדוך כזה, סוג של... בכל קושי שאני אתקל בו, ואנחנו נתקל בקושי, כי ככה זה. בכל המורדות, כן, כי אין דרך ישירה, אפילו שיש את הזיגזגים, אבל עדיין את האמונה הזאת שהכל אפשרי, ושאני יודע איך זה ייראה לאחר שעשיתי את זה,
זה מה שייתן את הכוח ומוטיבציה על טורבו. את יכולה לתת דוגמה לאיזשהו מישהו שהגיע אלייך ושם את ראית שהיה צריך לעשות עבודה ומה קרה איתו? בא אליי מישהי שהייתה אדריכלית, ואז היא התחילה לעשות הסבה לצורפות. ואז הכל, אפילו שהיו לקוחות בעסק של אדריכלות, והכל היה מוצלח והכל, אבל בצורפות היא כאילו התחילה הכל מחדש. השאלות מי אני, למה שיקנו ממני, תראו כמה מתחרים יש מסביבי, ואז הייתה צריכה לבנות את עצמה מחדש, את כל הביטחון הזה שהיה שם בעולם האדריכלות. הוא נשאר שם ולא עבר איתה. כן, כן, אבל זה נראה אבסורד, אבל למעשה אנחנו אלה שהכי תוקעים את עצמנו, והכי שופטים את עצמנו, ומפקפקים בנו, וכל הסיפורי הסטורי טלינג השליליים, זה שלנו, הם שלנו. אוקיי, כן, אני מבין, בסדר. זה קורה הרבה במעברי קריירה שאנחנו רואים, אז אני מאוד מתחבר לזה. אוקיי, אז והשלב הבא? שלב הבא אנחנו נותנים דגש לאמונה חיובית, מה שאמרנו, אמונה חיובית ותהליכי העצמה. כי כמו שאמרנו, שאם מאמינים שהכל אפשרי, אז באמת הכל אפשרי. אני יודע שמגיע לי, שאני אקבל את זה, שאני ראוי לקבל את זה, את מה שאני רוצה, וגם אחרי כל אולי יהיו עיכובים בדרך, סביר להניח שיהיו, אז עדיין אני אגיע למה שאני רוצה, כמה זמן שיקח, אני אהיה שם. אני מוצא שבאמת הראוי שמגיע לי, זה אחד היותר קשוחים, למה? כי אם אני בא לעסק, אני אומר, ברור שמגיע לי, אבל זה מתחבא מאחורי כל מיני דברים כאלה אני ראיתי מקרים שאנשים מקלקלים לעצמם מתוך האמונה הזאת שהוא בעצם לא מגיע לי. לגמרי, זה אמונות מגבילות, כן. כן, שרובנו חונכנו על זה, ספגנו את זה, וזה יופי יופי מלווה אותנו בכל צד בחיים, וצריך לדעת להשתחרר מזה, אז בשביל זה יש את תהליכי העצמה, מכמוך יודע, בכלים של הנביא. וכשאת, נגיד שמגיע לך מתאמן או מתאמנת ורוצים לעשות עבודה, הם באים, כשאני מסתכל על העסק, אז אני בכוונה אמרתי מקודם, אני מסתכל על האקסלים, כאילו אם זה כדאי, הוצאות, הכנסות, כמה לקוחות אני צריך להביא בשביל שזה יהיה כלכלי, ופתאום את אומרת, רגע, לפני שאנחנו נוגעים בזה, בואו נסתכל עליך. אנשים צריכים להתחבר לזה, אנשים מבינים את זה, או ששם יש גם כן איזשהו קושי בכלל להסכים לעשות את זה, כי הדיפולט יהיה, אני הולך ליועץ עסקי, אם אני רוצה לקדם את העסק שלי, אני הולך ליועץ עסקי, אני לא הולך למאמן את NLP בשביל לקדם את העסק. לרוב כן יש קושי. עכשיו, מה שאני יכולה לתת, זה בגלל שיש לי את התואר הזה במנהל עסקים, ובגלל שאני עבדתי במעוף ואני באמת מכירה את הצרכים של האנשים וההתנהלות שלהם של בעלי עסקים, ואני מתאבלת את כל המרכיבים האלה בניסיון אישי. אני גם הייתי שם, ואני יודעת שהדרך היא מאתגרת. גם אני נעזרת ביועצים ולוקחת תוכניות ודברים כאלה, כי הדרך לבד היא שוב, היא מאתגרת. וצריך סיוע. את רואה את הפילים שיש לי פה, זה התפאורה שלי, כן. אני אומר, אם יש פיל בחדר, צריך לדבר עליו, ואחד מהפילים, זה לשים על השולחן, כי זה עוזר אחרי זה בהתמודדות, להגיד, יהיו בעיות, בטוח שיהיו בעיות, יהיו תקלות, יהיו דברים, יהיו מחירות שלא תצליח. זה מובטח, נכון. יש שלושה דברים, שבדרך כלל אומרים שמובטחים, אנחנו לא מבטיחים כלום, אבל יש שלושה דברים מובטחים, נולדת, אתה תמות, ובין לבין יש מס הכנסה. אלה בטוח, אבל אני מבטיח את הדבר הרביעי שאומר, יהיו בעיות, חד משמעי יהיו בעיות, יהיו לקוחות שלא יהיו מרוצים, ואם אתה מודע לזה שיהיו, אז עכשיו בוא נתכונן לזה. וזה חלק מהתהליך שגם את
את מכינה אותם ברמה מהתהליך הזאת? הרגשי, כן, כן, זה חלק מזה. זה חלק מזה, כי צריך לדעת לשלב את העשייה ואת הרגש. אז אוקיי, אז איך את, נגיד, על ההתמודדות עם הקשיים, איך מהצד שלך את מסתכלת על זה, ומה את עושה עם המתאמנים שלך? אז לפני זה עושים תהליך העצמה, וזה יופי שאתה אמרת שאתה פותח את האקסלים ובודק את תכנות כלכלית, לא כולם מבינים את הצורך בזה, אוקיי. גם זה לא. אז פה כבר מגיעים לשלב של בניית תוכנית, מה צריך לעשות, מה השלבים שאני צריך לנקוט בהם, מה הלו"ז שאני בונה לכל השלבים האלה, אולי אני צריך סיוע, זה כמה כסף אני צריך, אולי אני צריך צוות לגייס, זאת אומרת כל המשאבים החיצוניים והמשאבים הפנימיים זה כבר עבודה איתי. אז איזה דברים שמישהו בא ואומר לך, תקשיב, יש לי חלום, אני רוצה עכשיו, הייתי באימונים של 1-1, הקליניקה הייתה מלאה, אבל עכשיו אני רוצה לעשות סדנאות, אוקיי? אני רוצה עכשיו להביא 20 איש לסדנה, של יום, יומיים, 3, לא משנה. מה הם הדברים שאת תעבדי עם המתאמנים, כדי להגשים את החלום הזה? על איזה דברים ברמה של הפרקטיקה המעשית, כאילו, המינהל עסקים שלך, הכובע של המינהל עסקים? אז קודם כל, אם כבר יש לו לקוחות של 1 על 1, הוא יכול לבנות מזה קבוצה. כי לקבוצה יש כוח עצום, אנשים משתפים, אנשים תומכים אחד בשני, אנשים מספרים שגם לי לא הצליח, ואז פתאום הוא מבין, אוקיי, זה לא רק אני ככה, יש גם אחרים שלא מצליחים בהכל, כי אנשים אוהבים להשוות, זה לא דבר כל כך בריא, אבל אנשים עדיין משווים אחד לשני, כי בואו נפתח פייסבוק ונראה פוסטים של כולם, ונראה שכולם כל כך מצליחנים, למה לי לא הולך כזה בקלות? למה? איך אני כזה לא מוכשר? מה חסר לי? ואז הביטחון עצמי עוד יותר נופל. בוודאי. אז אני אומרת, א', לא להשוות, ודרך פייסבוק לא מוכר. לא לסמוך על זה, אז תציג גם אתה פוסטים יפים ותמונות יפות מחופשים שלך או משהו כזה, זה עדיין, זה לא אומר כלום, לא לסמוך על זה. כי זה לא החיים האמיתיים, זה רק חלון ראווה. בדיוק. אתה לא יודע מה קורה להם במחסן אתה לא יודע מה מסתתר שם, נכון, אתה לא יכול לדעת אם הבן אדם הולך לישון ואיך הוא קם בבוקר. אבל אז הוא יגיד, או היא, אבל אני מפחד, אני מתבייש לפרסם את הדברים שלי. כאילו, כי זה לא נעים לבוא עכשיו, למרוח את זה על כל האינטרנט, שוואלה, היה לי פשלה, או וואלה, משהו לא עבד לי טוב. איך כן הופכים את זה, או אפילו, את יודעת מה, גם אם יש משהו טוב, אני מפחד לפרסם, כי אז מה יגידו עליי? אתה מחרטט, מאיפה אתה יודע, למה שאני אבחר בך, יש את ההוא שעושה כנסים של 200 איש באולם, למה שאני אבוא להרצאה שלך של 20 איש בזום? אנשים מתחברים לאישיות שלנו, כי גם מה שהזכרת, למה שהוא יפרסם את הפשלות שלו, כי זה אישי. אנשים יראו שאם הוא לא הצליח והוא יתגבר על זה, אז אוקיי, אז אני יכול ללכת עם אחד כזה, כי הוא לא נפל בדרך, הוא ממשיך. אז אני יכול לסמוך על אחד כזה, שהוא א' משתף על זה, הוא בן אדם אמין, קודם כל. אז אני כן הייתי ממליצה לפרסם את הפשלות ולחבר את זה להצלחות. כי התגברתי על זה, והנה הגעתי והצלחתי. ואז אם אתם תבואו אליי, אני אוכל לחסוך לכם את הדרך, כי אני כבר יודע מה צריך, איך לדלג מעל זה. בדיוק. אתה עכשיו הזכרת שהיו פה בעיות טכניות בהגעה שלי, אז אני יכולה לספר שקרה לי פאנצ'ר. בתקר בגלגל. כן, קרה לי פאנצ'ר, והייתי צריכה להיכנס לפאנצ'ריה, ופחדתי שאני אחר. פחדתי להסתכל על הצמיג, אבל כאילו בסוף יצאתי מהאוטו, הסתכלתי, הוא פשוט היה קרוע לגזרים.
אז זה באמת פוסט לעלות, שבדרך לראיון ברדיו אצל גיל, שצריך להיות בזמן. תראו מה קרה לי, כן, אבל כן, מצאתי פנצ'ריה, והצלחתי, ועמדתי בזמנים, כן. כן, אני גם כן לפני 1.5 שבועות או מה, אני גם העליתי פוסט שהייתי חולה. כאילו הסברתי גם למה אני חושב שהייתי חולה, אבל הייתי חולה, הייתי 3 ימים מושבת עם נזלת ולא מתפקד, אז לא היה קורונה, אז לקחתי את זה ועשיתי מזה פוסט, זה משהו שקרה לי, משהו שעשיתי, אז, ולעשות את החיבור בעצם, כן, מה הפקת מזה? בדיוק. כן, איזה לקחים אנחנו לומדים מהנפילות שלנו, מהקושי, בטח, זאת הגדולה שלנו. כן, ופה מתחבר גם בעצם ה-state of mind של הראייה החיובית, כאילו קרה לי משהו, אז זה כנראה שאיזה כוונה חיובית מאחורי זה. יכול להיות, כי אני יצאתי אז מהאוטו בפנצ'ריה, והיו 3 אנשים לפניי, אמרתי, אני לא אספיק, אבל זאת אומרת, אמרתי את זה לעצמי, אבל היה לי ברקע את המחשבה הזאת, אני אגיע בזמן, זה יצליח לי. זאת אומרת, המחשבה ברורה לגמרי שהייתה לי ברקע, אפילו שהיה בכי, אני מודה. אבל יחד עם זאת, כאילו ידעתי שכן, שאני אצליח, שזה לא ישבור אותי, זה לא יעצור אותי. אז עכשיו אנחנו יודעים למה היה לך פאנצ'ר, בשביל שיהיה לך מה לספר בתוכנית, על איזה שאיפה שלו שקרתה לך. יכול להיות, הכל לטובה, נכון, כן, הכל לטובה. כן, חשיבה חיובית לגמרי. ממש ככה. טוב, נעשה איזה הפסקה קטנה של שיר, שננשום קצת אוויר, ואנחנו נמשיך את השיחה. אז אני ביקשתי לבחור את השיר הבא, אני קישרתי את זה לנושא של חלומות, שיר של אריק איינשטיין, אתה ואני, נשנה את העולם, זה מה שאני, בשבילי זה חלום, אז אריק איינשטיין, אנה, לפני שיצאנו להפסקה, דיברת על הנושא הזה של בעצם צריך שאני אכוון את המיקרופון אליי חזרה, שישמעו אותי טוב. דיברנו על העניין הזה שבעצם, אוקיי, אני מגיע עם state of mind של ערך עצמי ומסוגלות, אני מגיע לדייק את העסק שלי, אני בונה את התוכנית שאני רוצה, מהם השלבים כדי להגשים את החלום העסקי שלי, אבל תוכנית זה תוכנית, והחיים האמיתיים לפעמים זמנים לנו כל מיני בלת"מים. תני לי איזה דוגמה לאיזה כזה בלת"ם, ואיך מתמודדים איתו? זה יכול להיות שמישהו שלא נדע, פתאום איזושהי מחלה במשפחה של מישהו, או בלת"ם רציני שכולנו עברנו את זה, קורונה. אם קורה משהו ברמות מקרו, מה עושים? אז כל מי שהיה בקטע הדיגיטלי הם פרחו, כן? כי הכל עבר לזומים. ומי שלא, מי שהיה הכל בפרונטלי, פתאום הצרה מוחלטת. אז מה עושים שם? אוקיי. אז כל אחד, איכשהו לקח זמן, גם לאנשים הדיגיטליים לקח להם זמן להתארגן. כי אני שמעתי הרבה אנשי עסקים שאמרו שפתאום ביום אחד, פתאום משהו כמו 60 טלפונים ביום שהיו פניות, פתאום זה ירד לאפס. גם להם לקח זמן להתארגן. לבנות תוכנית, לכתוב הרצאות, לכתוב סדנאות, לכתוב את התוכניות האלה, זה גם לקח זמן. ואלה שהכל בקטע הפרונטלי, זה לקח יותר זמן. אז נכון קיבלו פיצויים מהמדינה, סבבה, אבל עדיין, זאת אומרת, היה צריך לעבור את השלב הרגשי הזה, שהיה מלווה בחוסר פיננסי. בהמון אי ודאות. כן, כמה זמן זה יימשך, ומה יהיה, ואיך אני אצא מזה, האם אני יכול להתמודד עם זה, או לסגור את העסק, זה היה כושר רציני. אז צריך להיות מוכנים לכל הבלת"מים מכל הסוגים, צריך להיות מוכנים לזה. זה שוב, אנחנו מדברים פה על state of mind, שאני יודע שלמרות כל הקשיים, אני כן, זה ייקח יותר זמן, אבל אני אגיע לאן שאני רוצה. ולהתכונן, כי יכול להיות סביר להניח שיהיו בלת"מים.
כאלה ואחרים, בכל מיני מגניטותות, אבל יהיה. נכון, נכון, נכון. זאת אומרת, לקחת את זה בחשבון מראש כבר, כן. הדרך לא תהיה ישירה, זה יהיה זיגזגים, כן. אוקיי, אז אני בתחושת מסוגלות, אני מדויק במה דייקתי את החלום שלי, פתחתי אקסלים, סידרתי את הסדר פעולות, והגיע היום, כל המשפחה באה, עומדים לידי, שמחים, אני מכניס את המפתח, פותח את הדלת של העסק, ועכשיו, מתוך הנחה שנגיד עשיתי עבודה טובה ועשיתי הרצאות ומגיעים לקוחות, אבל עכשיו אני צריך גם למכור, כי עסק שלא מרוויח, אז עמותה, זה לא עסק, העסק צריך להרוויח. זאת המטרה, כן. זאת המטרה בסוף. בגדול, כן. כן. להיות אמא תרזה זה תוכנית עסקית אחרת לגמרי. זה לא עסקי, זה פשוט תוכנית, בדיוק. כן, זה תוכנית רוחנית, בלבד. בדיוק, כן. אז, ועכשיו באים עוד פעם כל הפחדים של אני יודע שאני לא אוהב שמוכרים לי, אז איך אני יכול למכור למישהו אחר? מה הדברים שאת נוגעת בהם בתהליכי מחירה, כדי להביא את בעל העסק, בטח אם זה חלום חדש, איך אני מביא מחירות? אז נכון, במיוחד בעסקים חדשים, אז בן אדם קודם כל אומר, אין לי אבל אין לי ניסיון, למה שיבואו אליי? יצא לי לעבוד עם מתווך, שהוא היה ממש חדש בתחום, והוא אומר, למה שיבואו אליי? והוא השקיע בציוד, במצלמה, כדי לצלם את הנכס מכל הזוויות, והשקיע בפרסום הדיגיטלי, כדי לפרסם את זה בכל הפלטפורמות שאפשר. הוא אומר, אבל עדיין, למה יבואו אליי? הם יודעים שאני מתחיל. יש משרדים של תיווך, יש בעלי תיווך עם עשרות שנות ניסיון, למה שיבואו אליי? אז מה שאני אומרת לכאלה, שבתחילת הדרך, הבידול שלך שאתה מתחיל, מה זה אומר? אתה יכול להגיד ללקוחות שלך, אוקיי, אני מכיר את החששות שלך לעבוד איתי, אבל רק שתדע בגלל שאני רוצה להכריח את עצמי, גם לך וגם ללקוחות הבאים, שאני מאמין שתביא לי, כי אני אהיה טוב במה שאני אעשה, אני אשקיע בך יותר. הוא בעל הניסיון, אתה עוד לקוח בשבילו, אתה מבחינתי, אני אשקיע רק בך. אתה עולם ומלואו בשבילי. כן, כן, לגמרי. זה להפוך את החיסרון בעצם ליתרון. ליתרון, כן, כן, זה. אוקיי, ומה קורה לגבי, נגיד, במחירות, השלב הזה שצריך באמת לעלות מחיר? יכול להיות שבהתחלה אני לוקח מחיר נמוך יותר, אני נתקל בזה המון בתחום הטיפול, אני בפרקטיקום, אני רק מתלמדת, אז לוקחים מחיר מאוד נמוך, אבל אחרי זה שכבר יש את התעודה וכבר יש לקוחות ויש הצלחות, עדיין לעשות איזושהי קפיצת מדרגה במחיר, זה גם משהו שמפחיד. מה שאני מציעה ללקוחות שלי, ברגע שהם מסיימים את הלימודים של התחום שלהם, לעשות עבודת ריגול. לבדוק כמה המאסטרים שם באותו תחום, כמה הם לוקחים, ולשאוף לשם. עכשיו, גם מה שאני אומרת, בן אדם צריך להיות שלם עם המחיר שהוא מבקש. צריך להרגיש שלם, לעמוד ממש תרגיל, לעמוד מול מראה ולהגיד, אני גובה 250 שקל לשעה. בשבילך, בגלל שאתה באת, לא יודעת מאיזה מעגל היכרות, משהו כזה, בשבילך אני עושה את זה 200 שקל. אם אבל יחד עם זאת, אם אתה נרשם ל4 מפגשים, קונה את זה מראש, אז זה יעלה לך, נגיד במקום 800-750 שקל. דברים כאלה, זאת אומרת, בן אדם צריך לאמן את השריר הזה של ביטחון עצמי ולהיכנס לזה, אז ברור שאנחנו לא נעלה מ-200 ל-800, אבל עדיין צריך לדעת לעבור את כל השלבים האלה, ולדעת ששוב, המגיע לי צץ גם פה. כן, אמרתי שמגיע לי זה אחד מהקשוחים בהקשר הזה. ככה אנשים רואים את זה, זה ממש אבסורד, אבל כן. כן, זה ממש מוזר. כאילו זה לא מוזר, אני מבין לכמה עוד רגליים זה מחובר, ולכן זה... כן, על מה זה נשען שם, כן, איפה זה, עד כמה עמוק זה יושב, אבל עדיין צריך להוציא את זה, ממש כן. ככה.
אוקיי, אז נגיד שאני קבעתי את המחיר שאני אשלם איתו, ואני עשיתי הרצאות ומגיעים אליי הלידים, ואני עושה איתם את השיחת מחירה, הכל, אני יודע לזהות נגיד מה הצורך שלהם, אם זה קוסמטיקאית, אז לעבוד על פיגמנטציה של האור, או הזדקנות, אז היא יודעת להגיד מה הכאבים, היא יודעת גם עשתה מחקר שוק, בדקה מה המאסטרים מהתחום שלה, ויש מחיר, אוקיי? והיא שלמה איתו. ואז היא אפילו אומרת את המחיר, כן. אבל אז מגיעים ההתנגדויות. כן, טיפול בהתנגדויות של לקוחות וגם שלנו, ההתלבטויות, החששות. אני בהרצאה שלי, אני אומרת בואו כבר נהפוך את ההתנגדויות להתלבטויות, כי ברגע שאנחנו שומעים את המילה התנגדות, אז אנחנו נכנסים לסטייט של מלחמה כזה. באמת התנגדות, היאבקות ודברים כאלה. אז לא לקרוא לזה התנגדות, לקרוא לזה התלבטות. הלקוח מתלבט. כן, בדיוק. ומה שנדרש מאיתנו זה פשוט לעזור לו לבחור את הפתרון הנכון, שזה אנחנו. עכשיו, איך עושים את זה? אז גם לזה יש כלים. יש את הסיבות להתלבטויות, כי כבר שינינו את הלקסיקון. יש את הסיבות להתלבטויות, שאם אני שומעת שאני יכול לעשות את זה לבד. נגיד, מישהו שמצלם סרטוני וידאו, בא אליו לקוח, אז הוא מציע לו את השירותים שלו, הלקוח שומע את המחיר הגבוה, הוא אומר, אין בעיה, אני אקח סמארטפון, אני מצלם את עצמי, בסדר, זה לא יהיה מושלם, אבל עדיין, אז סרטונים יצאו ככה, ראיתי גם, אתה שם ביוטיוב את ההמלצות שלך, איך לצלם, אני אסתדר לבד, כן? אז מה אפשר לעשות במקרה כזה? או אם לקוח אומר, זה לא דחוף לי, בוא דבר איתי בעוד 3 חודשים. מישהו אומרת לי, הרשימת תפוצה שלי מתה, אנשים לא מגיבים, אבל לא בוער לי, בואי דברי איתי אחרי החגים. אז השאלה, אז יופי, אז מה יקרה בעוד 3 חודשים? האנשים יחיו את עצמם? תקבלי איזה מסר מהשמיים או משהו? כן, מי בדיוק יחיה את הרשימה שלך? ואז אומרת לי, אבל זה מלפני 3 שנים, יכול להיות שהם כבר, אנשים כבר לא בעסקים ולא בעניינים, אני בכלל הדבר האחרון שמעניין אותם פה. אוקיי, אז זה כבר סיפור אחר, אז בואי נראה איך אפשר לחדש לבנות רשימה אחרת, בואי נשקיע בדבר אחר. או שאני מדברת עם מישהו ומציעה את שלבי השיווק, ואז היא אומרת לי, אני לא יודעת, אולי לא כדאי לי להיכנס לעסק, אולי אני אשאר שכירה. אוקיי, אז בואו נראה מה קורה פה. זאת אומרת, אז תחליטי מה את רוצה, איזה עולם יותר מושך אותך. פה אפשר לעשות תהליך דיקנס של NLP, כן? לראות את שני עתידים, נכון? כן. ולראות איזה עתיד יותר אטרקטיבי בעינייך, ואת העתיד השני תמחקי, ובאמת תחליטי, שלא תבזבזי זמן, לא בעולם העסקים, ולא בעולם השני שלך. אוקיי, אז עברנו בעצם על כל אני חושב, עברנו על כל השלבים, שאומר מתחיל מתחושת המסוגלות שלי, אני קורא לזה, כאילו לדעת שאני, קודם כל, את יודעת מה לפני זה, להבין שיש לי חלום, כן. כי לפעמים אנחנו גם לא, בגלל הרעש שיש לנו מסביב כל היום של היום יום שלנו, אז יש לי חלום, ואז אנחנו שומעים כמו משפטים כלוב של זהב. אני שכירה, אני עובדת, אני מקבלת משכורת, רכב, פנסיה, אבל זה כלוב, אני לא רוצה להיות שם, וקשה לעזוב את הזהב שיש שם. אז להבין מה מניע אותי לחלום שלי, נכון? ואז אחרי זה אמרת, את ה-state of mind של אני מסוגל. כן, כן. חשיבה חיובית, העצמה אישית, כן, כן, כן. ואחרי זה התכנון. בניית תוכנית, כן. שהיא בעצם, מה שאת עושה זה בעצם מ-0, את לוקחת אנשים מ-0, היא באה ואומרת לך, אני אדריכלית, אני רוצה לעבוד בצורפות. מובילה אותה מ-0, מההתחלה? מההתחלה, כן. יש לי מישהי שהיא עובדת בהנהלת חשבונות, והיא למדה איזשהו סוג של אימון,
והיא עברה לצפון, ואומרת שהשוק שם פשוט צמא לידע הזה, והיא כן רוצה להיכנס. עכשיו, יש את השאלת הברומטר, עד כמה את רוצה את זה, מ-0 עד 100, אז שאלתי אותה, עד כמה את רוצה את זה, אומרת לי 1,000,000, אמרתי, אוקיי. עכשיו אפשר לעבוד. פה כבר כן, פה כבר יש מה לעבוד כאן. אז היא הכינה הרצאה, והיא אומרת לי, הרצאה מוכנה, אבל מה, ובמתנ"ס המקומי הבטיחו שיגייסו את האנשים, יפרסמו את זה, ויעשו ערב של ההרצאה שלה. עדיין לא קורה עם זה כלום. אמרתי, אבל איפה 1,000,000 שלך? איך את מגיעה לשם? איך את מגיעה? תניעי את עצמך. זאת בעיה. זה העבודה שצריך לעשות. כן, כי נוח לה, ולמה לצאת מאזור הנוחות? כי שם הכל מובטח, המשכורת, התנאים, כל מה שמשתמע משם. כן, אבל לא טוב לך שם, את רוצה לעשות משהו אחר. אז בן אדם צריך לקבל החלטה, צריך את הרצון הזה, יחד עם החלום שקיים, ואת הדמיון הזה של לראות את עצמנו אחרי הגשמת החלום, וזה צריך להביא לרצון הזה, צריך לצאת לדרך. ואז אם יש את הרצון וההבנה, אז ובונים את התוכנית, אמרת גם לדעת שיהיו בלת"מים. זה סעיף מאוד חשוב, מאוד חשוב, לדעת שיהיו בלת"מים, כן. ואז לעבוד על המקום הזה של בעצם אני צריך למכור את העסק שלי, אני צריך להראות אותו החוצה, אני צריך לדבר אותו החוצה, ולעשות שיחות מחירה, ולמכור. ולדעת שמגיע לי תמורה על זה, כי ככל שאני איישר את העולם, את הלקוחות שלי, אז כתוצר לוואי כזה, אז גם השפע יבוא אליי, כי מגיע לי גם. אני לא צריך לשרת את כולם בחינם, כי מגיע לי, כי הכד הזה לא יכול רק להתרוקן, את הכד צריך למלא, זה עולם של כן וכך. חייבים לשמור על המאזן האנרגטי הזה, של מה אני נותן ומה אני מקבל. בוודאי, כן. ואז אחר כך, במקום טיפול בהתנגדויות, לעזור בהתלבטויות. לעזור בהתלבטויות, וכמו שאמרנו, גם בהתלבטויות שלנו, שזה מלווה אותנו בכל השלבים, אז כן, גם שם בשלב של ההתנגדויות צריך לדעת ממה זה נובע קודם כל, מה המקור של ההתלבטות הזאת של הלקוח, ויש את הצ'קליסט הזה של טיפול בהתלבטויות. מקסים. ואני אומר שגמרנו את הסבב הזה, פתאום מגיע חלום חדש, ואנחנו מתחילים את הכל עוד פעם. זה תהליך ההתפתחות שאנחנו עושים. אז יפה, אז נכון, כמובן. אז כאשר אנחנו מגיעים להגשמת החלום הזה, לא להעביר את זה כמובן מאליו, לחגוג את זה. אבל ממש לחגוג את זה, לציין את זה, שאני כזה מצוין, אני הצלחתי, עברתי את כל הדרך. כן, וזו הייתה דרך מאתגרת, אבל אני השגתי את מה שרציתי, יכול להיות שבתאריך יותר מאוחר ממה שהיה בתוכנית ההתחלתית, זה בגלל הבלת"מים, כן, לקחנו את זה בחשבון, שזה עלול לקחת יותר זמן, אבל הנה עשיתי את זה, לצאת לחגיגה, ואז יהיה את הפער הזה עד לחלום הבא. אז עכשיו מראש מחדש עושים את כל המסלול הזה לפי כל הסעיפים שאמרנו. ולזה קוראים תהליך של התפתחות אישית. לגמרי. שלא נגמר אף פעם, נכון, תמיד עוד נכון, ועוד נכון, ועוד. נכון, כי זה אופי של אנשים, אנחנו תמיד נשאף למשהו, כי אנחנו לא, זה סוג של never enough, יהיה חלום אחרי חלום, וההצלחה מובילה להצלחה, וכן. אז אם יש לכם חלום, לכם חלום בכלל, ושקשור לעולם העסקים בפרט, בפוסט של השידור יש את הכישורים, תבואו לענה, דברו איתה, היא תעזור לכם לקחת את החלום הזה, את כל הדרך, מההתחלה ועד הסוף, וכשאתם מתקשרים אליה תגידו שגלעד שלח אתכם. אתם בהחלט מוזמנים. מעולה, ובעצם זה העיסוק שלך, ליווי של אנשי עסקים, להגשים את החלום שלהם. נכון. מקסים. אז את יודעת, בסוף כל תוכנית יש לי פינה קטנה של
קלפים, של ערכת קלפים שאני הכנתי, אז נעשה מעבר קצר ונעשה קלפים. ערכת הקלפים הזאת זה ערכת קלפי אינטואיציה שאני הפקתי, זה לזכרה של סיגל אשתי, היא הייתה צלמת, וחצי מהערכה זה קלפי אינטואיציה, תמונות שהיא צילמה, קלפי השלכה מה שקוראים, החצי השני זה קלפי מסרים, מסרים של העצמה, של מוטיבציה, אז אני מזמין אותך לתת ערבוב קל לחפיסה, לשלוף קלף אחד אקראי, ונראה מה נראה כאן. קודם כל משתתפת בצער. תודה רבה, זה היה כבר לפני 12 שנה. וואי, אז, והילדים כבר גדולים. כן, ואני צמחתי מזה, זה היה הבלטם שלי. כן, זה כמו שאני אומרת שעכשיו במשחקי, איך זה נקרא? מונדיאליוס? נכון? אוקיי, נו, לא יודע, אני לא, הכדורגלנים, מונדיאליטו, נו, משהו כזה. שמה? המאמן, לא שומע את הסיפור? לא, אני הילד לא שלו על בכדורגל. הרצף. אוקיי, גם אני לא בכדורגל. אוקיי, משם הילד אנחנו שלו- צומחים, ממשברים כן, צומחים. כן, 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 כן. אז בואי נראה איזה קלף יוצא לך, ונראה מה המסר שלנו על השבוע. רק לשבוע? זה, כן, אוקיי. יש לי משחק קלפים שמי שנכנס לפוסט יכול להיכנס כל שבוע לדף הנה. שלי בחינם, לקבל מסר לשבוע הקרוב. נו, תשלפי את הקלף, תקראי מה כתוב. חשוב שנהיה טובים לאחרים, אבל קודם כל חשוב שנהיה טובים לעצמנו. נכון? יפה. מעולה. אז זה מופנה אליי? כן. אוקיי. אז אתה מקריא את זה עכשיו בשידור? אנחנו הקראנו, עכשיו זה בשידור. אה, כן, משודר. הנה, זה המסר שלך לשבוע הזה, לשבוע הקרוב. אוקיי. אני תמיד טובה לעצמי. מצוין, אז רק לשים לב, אבל זה המסר, אז כן. תשימי לב שזה וואלה. באמת... אוקיי, אוקיי. אז כנראה שאני, כמו שאמרת, אני צריכה לצאת לאיזה חגיגה או משהו. בבקשה, קדימה, תחגגי את הצמיג החדש שיש לך. כן. אנה, יפה. היה ממש ממש מעניין, תודה רבה רבה רבה. תודה לך. נהניתי מאוד, ואני חושב שקיבלתם כמה טיפים חזקים, אז דברו עם אנה, תגשימו את החלומות שלכם. שיר סיום, ביקשתי לשמוע כל הדברים היפים באמת של דניאל הספקטור, אז עד התוכנית הבאה, תודה לאנה, תודה לכם. תודה לגלעד, תודה לכם. על אנשים, רגש ועסקים, עם גלעד ארד ואורחים, כל חמישי בין 9 ל-10.